כאשר אנחנו מסתכלים בספרי ההיסטוריה, במדרשי חז"ל, על מלחמות החשמונאים, אנחנו רואים גבורה עילאית. המלחמות היו מאוד מאוד לא טבעיות. איך, כמו שאנחנו אומרים גם בתפילה, מסרת רבים ביד מעטים, גיבורים ביד חלשים. מה עשו החשמונאים, יהודה המכבי והאחים שלו, וכל אלה שהצטרפו אליהם, מה עשו כדי שהיה להם זכות כזאת של ניצחונות כל כך מופלאים? כתוב, במדרשי חז"ל כתוב דבר נפלא, יהודה החשמונאי היה מכין את הצבא שלו, הכנה מאוד מאוד מיוחדת לקראת מלחמה. היה להם 3 ימי הכנה לקרב. ומה הם היו עושים בשלושה ימים האלה? בשלושה ימים האלה הם היו הולכים למקום שנקרא מצפה, ושם הם היו עושים 3 ימים של התבודדות. ועיקר ההתבודדות והתפילה שלהם מה הייתה? הם אמרו לקדוש ברוך הוא, אנחנו לא יודעים להילחם. אין לנו שום כוח להילחם. אנחנו כהנים, אנחנו רגילים לעבודת בית המקדש, מה לנו ולמלחמות? אנחנו, אין לנו שום מציאות, יכולת, כוח להילחם כנגד היוונים. על כן, אנחנו יוצאים, אנחנו עושים תנועות, ואתה תילחם עבורנו. כאשר האדם זוכה להרגיש כזאת הרגשה של ביטול לקדוש ברוך הוא, וביטול הכוונה שהוא יודע לא מכוחותיי, אני לא יכול להתמודד בהתמודדויות כאלה, אני לא יכול להילחם מלחמות כאלה. כאשר אדם יודע את זה, והוא מעלה את זה בתפילה או בקשה לקדוש ברוך הוא, כתוב בספרים הקדושים, בוודאי שהקדוש ברוך הוא יושיע את האדם הזה ויעשה לו ניסים ונפלאות. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.